10 בבוקר בקריית מלאכי, אזעקה ראשונה אחרי לילה של שקט יחסי. אזעקה הזו של גן יבנה? הטילים שמכוונים ליבנה, אשדוד וגדרה מיורטים מעל שמי העיר. וכאן יום רביעי להסלמה הביטחונית פועלים גם היום בשגרת חירום ובמציאת פתרונות למיגון התושבים. לצערי רק כ-50% מתושבי קריית מלאכי יש להם מיגון. 50% מהתושבים אין להם מיגון. יש לי חלק מהגנים למה מוגנים. וכל הבתי ספר שלנו היום יש בהם רק מרחבים מוגנים בלבד. יורם הממונה על הביטחון בעיר מסתובב מהבוקר מלווה בחיילים של פיקוד העורף, והם עסוקים בדבר אחד, הכנת מקלטים לשעת חירום, למרות שזו לא הפעם הראשונה שקריית מלאכי נכנסת לטווח. מה שאתם רואים פה זה ציוד שיצא מתוך שני מקלטים לפחות. במבצע עופרת יצוקה הוצאנו כל יום לפחות 5 משאיות מלאות של זבל, וזה יצא מכל המקלטים האלה שאנחנו נמצאים בהם עכשיו. פעם האחרונה שהמקלטים היו נגישים הייתה בעופרת יצוקה. מאז הם משמשים מחסנים לתושבים, ויש גם מקלטים בעיקר בבניינים ישנים ורעועים שגשמי החורף הציפו אותם לחלוטין. גובה המים פה לפחות 40 סנטימטר או 50 סנטימטר. חשמל כמובן שאין במקלט הזה. איך אפשר שאין מקלט בשכונה שיש ילדים קטנים לצאת איתם החוצה, ועוד הוא מלא מים שזה כבר סכנת חיים לילדים? המקלט הזה, גם אם נרוקן אותו, הבעיה היא תחזור, כי המקלט כל שנה מוצף במים. זה דוגמה אחת ממה שקורה בבניין שלם. ויש עוד כמה בניינים כאלה בקריית מלאכי. המהלך הצבאי שמוביל ראש הממשלה בנימין נתניהו זכה לתמיכה מראשי הרשויות אמש בביקורו באשדוד. ביקור שנגמר בלחיצות ידיים וחיוכים. היינו בישיבת ראש הממשלה, דיבורים תמיד אנחנו מקבלים בשפע, סימפתיה מפה עד להודעה חדשה, אבל תכלס בשטח פעילות שיכולה לתת מענה לתושבים, אין. קריית מלאכי נמצאת בטווח ה-40 קילומטר מרצועת עזה, ועלות מיגון העיר נאמדת ב-50 מיליון שקלים, אבל גם כאן יודעים שהסיכויים שזה יקרה קלושים ביותר.